שלום לכם מניו יורק. בשנים האחרונות קדילק מנסה לפנות לקהל הרבה יותר צעיר, ולכן היא גם העבירה את המטה המרכזי שלה לכאן. לקחנו את הרכב החדש, הקדילק סיטי SVS, לסיבוב בניו יורק. קדילק סיטי SVS היא אחות הקטנה של הקדילק סיטי SV. שתיהן בקטגוריית רכבי ספורט יוקרתיים, עם מספר הבדלים בביצועים ובעיצוב החיצוני. ל-VS מנוע 6 צילינדרים בנפח 3.6 ליטרים בהנעה אחורית, שבשילוב מערכת טווין טורבו שמפיקה צליל משובח עם כל לחיצה על דוושת היצה, מייצרת 420 כוחות סוס ומביאה את הרכב מ-0 ל-100 ב-4.4 שניות ועד למהירות של 270 קילומטרים בשעה. המנוע משודח לתיבת הילוכים אוטומטית בעלת 8 מהירויות שהופכת את הנסיעה ברכב לחלקה, ניתן לעבור גם למצב חצי ידני בשליטה מגלגל ההגה. על הכביש, הרכב מתנהג מצוין ומגיב מיידית לכל לחיצה על דוושת הגז, וכל משיכה של ההגה נהנית בסיבוב אלגנטי של האוטו. מתיחת הפנים שאנשי קדילק העניקו למגוון הדגמים החדשים שלהם עשתה לטעמי שירות טוב לנראות החיצוני. הרכב משדר יוקרה באמצעות גריל הכרום מלפנים שתחום בשני צדדיו בפנסי לד מוערכים, שבמרכז מוצב הסמל הענק של המותג. חישוקי סקסוגת בקוטר 18 אינץ' מגיעים גם הם בחבילת הבסיס של הרכב ומתכתבים עם קווי העיצוב של קדילק. ומה לגבי הנוחות? מבפנים הרכב קצת פחות מרווח משציפים. גם המושבים מאחור וגם מלפנים. ולמרות כיסאות הספורט, ריפודי וטיפוני האור לאן שלא תפנו את המבט, המראה הפנימי של הרכב היה מעט קודר. כיאה למכונית אמריקאית, אנשי קדילק לא חסכו באבזור. חלון שמש, שליטה מגלגל ההגה, בקרת שיעות, כיוונון חשמלי של המושבים, הקרנת שעון המכוונים על השמשה הקדמית, ומערכת השליטה והמולטימדיה החדשה של קדילק שהשתפרה מאוד מקודמתה ומופעלת כולה בכפתורי מגע, אך עדיין נופלת במספר נקודות בחיבור האלחוטי למכשיר הסלולרי ובתפעול השוטף שמצאנו אותו פחות נוח. בעניין הבטיחות, קיימת ברכב מערכת התרעת סטייה מנתיב ומניעת נגשויות על ידי התרעה ברטט במושב הנהג, ומערכת אקטיבית שמסייעת לנהג לשמור על נהיגה יציבה בכביש, כל זה בנוסף למערכת סיוע לחניה באמצעות חיישנים ומצלמת 360. לסיכום, קדילק מצליחה בהחלט לתת פייט רציני למתחרות הגרמניות בקטגוריה, ואף עולה עליהן בחלק מהקריטריונים. חשוב לציין שה-CT SVS עדיין אינה משווקת בארץ, אלא רק הגרסה הספורטיבית יותר, ה-CT SV. נהיגה מהנה ובטוחה מכלכליסט.